בן אדם שנפטר, זהו, אין יותר זמן לעשות מצוות. עכשיו בודקים דבר ראשון, אם הוא שמר שבת או לא. אם שמר שבת הוא נחשב חלק מעם ישראל, אם הוא לא נחשב הרי הוא כגוי לכל דבר, זה הלכה בשולחן ערוך. גם בשולחן ערוך לא כתוב שמחלל שבת, כן, שהיה אדם נחמד, אז מוותרים לו על זה שהוא חילל שבת. אין כזה יותר. הדבר היחיד שמתירים לחלל שבת עליו זה סכנת חיים. אם בן אדם, זאת אומרת, הוא או יהודי אחר היה בסכנת חיים, שומעים? אז החילול שבת שלו זה לא אבון, זה מצווה. כי השם אמר, מותר לחלל שבת של יהודי בסכנה. אבל לעומת זאת, אתם שומעים? לעומת זאת, אין למשל היתר להתפלל בבית כנסת רחוק על ידי שנחלל שבת שניסע במכונית. כמה שחשוב להשם שכל היהודים יתכנסו בבית כנסת ויתפללו וישמעו ספר תורה, הוא לא התיר לחלל על זה שבת. בן אדם בנה בית ב-$100 מיליון. 100 מיליון דולר, עבד 50 שנה כשסוף סוף נהיה לו כסף, קנה לו ארמון הכי מפואר בעולם. עכשיו השטיח עלה באש בשבת. הקדוש ברוך הוא אמר, אין לך רשות לחלל שבת כדי להציל את $100 מיליון. הלך הכסף. שבת זה מעל הכסף, מעל מיליארדים, מעל 100 מיליארד. תקשיבו מה אני אומר לכם, אני לא מגזים. זה לא הגזמות. הכל אמת לאמיתה מבחינה הלכתית. הלכה פשוטה, שחור על גבי לבן, בלי עוררים. יש לך $100 מיליארד. שמעתם מה אמרתי? כל תקציב מדינת ישראל ה-50 שנה הבאות, כל מה שמקבלים מארצות הברית. $100 מיליארד. תקבל את זה בתנאי שתדליק את האור פעם אחת. אין יותר. $100 מיליארד, הישיבות. תממן מיליארדים של דולרים לישיבות, תיתן לישיבות. כל ישיבה יש לה כבר תקציב ל-20 שנה, עם נדבץ, מראש. תציל את כל היתומים, תציל את כל האלמנות, תציל את כל הפצועים, כל המדוכאים, כל צריך טיפול רפואי, כל מי שרוצה ללמוד ואין לו כסף ללמוד, אתה עושה מהפכה ענקית בעם ישראל. רק מה? חלל שבת שתי שניות. אין יותר. חלל שבת, מות יומד ונחרטה הנפש ההיא. שבח הוא קורט את הנשמה הזאת, אין פה עוררים. זה פסוק בתורה, לא צריך דברי חזה, לא צריך שום דבר. אם היה לנו רק את התורה שבכתב, קוראים מפורש 12 פעמים, שבח הוא דאג שכולם ידעו את זה טוב, טוב, טוב. ולא יעזור לך שאתה בן אדם טוב. ולא יעזור לך שאתה אדיב. וגם אם תיתן צדקה, זה רק יקל עליך בכמה מצבים, אבל מחלל שבת, כתוב מפורש, נחרטה הנפש ההיא, מבלי יוצא מן הכלל. גם אם הוא בן אדם נחמד. אין הבדלים, אין עכשיו אומר, תשמע, זה מחלל שבת עדיף, תן לו הלכה, זה מחלל שבת איש רע, כנס בו עד הסוף, לא עובד ככה. זה ברגע שאתה לא שמרת את הברית, אות אי ביני וביניכם, לא חשוב מי אתה, אדם נחמד, אפילו רב, קורא לעצמך רב, אתה מחלל שבת בשיטה, לא מדובר שטעית פה ושם בהלכה, כי כמעט כולם טועים, זה בשוגג, שוגג זה משהו אחר, מדובר בשיטה. כל שבת סיגריות, כל שבת טלוויזיה, כל שבת נוסע במכונית, כל שבת כותב על המחשב, אני יודע, מדליק אורות, כל הדברים האלה שרוב העם עושים לצערנו ולדאבוננו הרב, אדם שעכשיו נחתם לו בראש השנה, שאם הוא היה נפטר מן העולם, הקדוש ברוך הוא היה שם אותו במקום, שאם אני אתחיל רק לתאר לכם מה הולך שמה, אתם שנה לא תוכלו לישון, שנה, מהתיאורים. מה הולך שם, אני רק יכול להגיד לכם במשפט אחד, ובזה נסכם, לא צריך להיכנס לפרטים, שמה שראיתם בסרטים שהיה באושוויץ, זה פיקניק לעומת מה שהולך שם. זהו זה, מזה אתם כבר תבינו לבד. מי שיקרא מה הולך שם במדור השביעי, הוא ישתגע, איזה חומרת עונש הקדוש ברוך הוא נותן למחלל שבת, איזה דבר נוראי, כמה הוא כועס עליהם. מי שעושה מלאכה בשבת, הקדוש ברוך הוא קורט את הנשמה שלו מעם ישראל. שמעתם? לא את הגוף. הגוף במלא כולנו נמות. עוד 10, עוד 20, זה לא ביג דיל.
קורדים את הנשמה מחיי הנצח. הגמרא אומרת אין לו חלק לעולם הבא, מאבד את חלקו. הרמב״ם כותב נחרט ועובד מחיי הנצח. יש לכם בכלל הבנה מה המחיר שבן אדם מחלל שבת הולך לשלם על הטיפשות הזאת? לנסוע קצת, לעשן, לשחק קצת, אני יודע מה, ללכת לעבודה, לעבוד איזה משמרת. מישהו מכם פעם, אי פעם הבין מה המחיר עכשיו שגודל לו בחשבון בנק שלו, המינוס הולך וגודל כל רגע ורגע? הרי בסוף חייבים לשלם את זה עד הפרוטה האחרונה. תראו מה כתוב. ששת ימים יעשה מלאכה, וביום השביעי שבת שבתון, קודש להשם. כל העושה מלאכה ביום השבת מות יומת. אפילו על רוצח לא נאמר כאלה דברים. העונש של רוצח בתורה הוא פחות חמור מהעונש של מחלל שבת. מחלל שבת מוצאים אותו להורג במוות הכי קטלני שיש בעולם, שזה הוצאה להורג בסקילה. לא רוצה אפילו להתחיל לתאר לכם מה זה, אתם תתעלפו פה כולכם. אולי סוף סוף תבינו מה זה לחלל שבת. אתם חושבים שזה צחוק? אנשים לא מבינים, אין מציאות בעולם אם חילוני היה מבין מה זה לחלל שבת, שהוא היה מעז לחלל שבת. זה רק ראש אטום שלא קולט את הפרטים. אין, כי בן אדם, אם הבן אדם היה רואה עכשיו, אם היו מראים לו סרט של 20 שניות ביוטיוב, מה כל חבריו המחללי שבת עוברים עכשיו אחרי שהם נזכרו מן העולם? 20 שניות סרט. אני הייתי צריך לתת דרשות? הוא היה רץ לישיבה ברגל. 7 ימים, מרתון, ברגל. לא מחכה עד שיבוא מכונית או אוטובוס. מרוב הלחץ הוא היה מתחיל לרוץ לישיבה. מה אתה עושה, איציק? מהר מהר אני חייב לקחת לישיבה לעשות תשובה. המצבי נורא, אנוש. לא הבנתי מה מצבי. עכשיו ראיתי מה השם חושב עליי, מה מחכה לי. לא מבינים. אנשים לא מבינים, חושבים, הקשב לחוץ. זה בדיחה, צחוק. חבר שלו מהטירונות. כשנגיע לשמיים כבר נסתדר עם הקדוש ברוך הוא. מי אמר לך? למה, מה, הקדוש ברוך הוא, מה תיתן לו חיוך? מה תעשי לקדוש ברוך הוא? תעשי לו ככה עם השיער, שיראה שאת יפה? הוא יוותר לך? מה זה השטויות האלה? היה בחור אחד מסטטן איילנד, גדל להורים ישראלים, הוא נולד פה באמריקה, או שגדל פה באמריקה. שיער צבע כתום, עגילים, קעקועים, טונות של ספרי בשערות, רזה כמו מקל, מסומם כבד. כל מה שאתה רק רוצה היה פה באותו אחד. חודשים התחננו אליו, זה היה לפני 13 שנה המעשה הזה. חודשים התחננו אליו לבוא לסמינר. סמינר ראשון הוא נרשם, לא הופיע. לא הופיע, מה, שבת מתחילה, אין איפה להשיג אותו, שבת כבר. סמינר שני נרשם כעבור 6 או 8 חודשים, לא הופיע. סמינר שלישי, אני החלטתי, אני נצמד אליו אישית, לא עוזב אותו. שלא יהיה בעיות, תן לי חלק מהדברים שלך, אני אקח איתי באוטו. עשיתי כל מיני עניינים לעזור לו, ליצר הרע שלו. אני נשבע לך, מילת גבר אני נותן לך, אני מגיע לסמינר, אתה לא צריך ללחוץ. גמרנו, פעמיים פישלתי, נשבע לך, אני כבר מכין את התיק, אני מוכן. תראה אותי עוד כמה שעות אני במלון. אני מסתכל בשעון, עוד 10 דקות שבת, לא הגיע. אני אוכל את הלב שלי כל השבת. אמרתי, הכל אני השם, הייתי צריך לקחת אותו בכוח. זה יצר הרע, מה לעשות? מוצאי שבת אני רואה נפלו הפנים של כל האנשים במלון. מה קרה? מה קרה? מצאו אותו, הוא יושב מת על הקורסה. נפטר באמצע, הוא עמד, היה לו תיק ארוז לסמינר, תיק. ומצאו אותו, יושב על הקורסה, מת. מה אתה חושב? הקדוש ברוך הוא יישב 30 שנה, יחכה לך שתסכים לשמור שבת. אתה יודע כמה אנשים היה להם ובסוף רצו ובסוף נסגר? לא הצליחו, ואיבדו את הכל. אל, האומר, אחטא ואשוב, אחטא ואשוב, אין מספיקים בידו לעשות תשובה. אצל הקדוש ברוך הוא יש, there is a way out. כל עוד אתה נושם, אתה יכול לעשות תשובה. גמרת לנשום, 2, 3, 4, הנשמה יצאה מהגוף, נגמר הסיפור. פספסת את הרכבת. אני מבטיח לכם דבר אחד, כל בן אדם, מהשנייה שהוא יוצא, הנשמה שלו יוצאת מהגוף, הדבר הראשון, איך שהוא מגיע לבית דין של מעלה, שעובר לו בראש, תן לי, תנו לי, תנו לי לחזור עכשיו אחורה לילדות, אני מבטיח לחזור 100% בתשובה, הוא מבין, זה עולם האמת שם. מה?
אחד למיליון מחזירים. כל השאר, נותנים לו לחזור לגוף, מוות קליני זה נקרא. כל השאר, יצאו, לא חוזרים יותר.